אוקיי, קהל קשה, הכל בסדר. בשביל זה גם הכנתי את זה. כפיים. אז זה קצת יותר טוב. חבר'ה, צ'אנס אחרון להרשים אתכם. אם מצליח לי. אם לא מצליח לי, מה הבית חולים הקרוב? תעזרו לי להגיע. סורוקה! הנה זה בא. הוא שם את זה על הסנטר. אני עדיין מחזיק עם הידיים, זה קל. נו. השלב של לעזוב את הידיים זה הקטע הטריקי. ו... מה שכן, אני לא יודע איך מורידים אותו. מי שיכול לעזור לי? רגע. יואו, איך פתאום התקרבתם אליי? אתם לא נורמליים. יואו. מה אתם מדברים? זה בחלונים. באמת? תקשיב, ממי. נראה את זה בשידור חוזר. אבל זה היה מאוד חשוב. איזה תגועה. אני מקווה שזה לא יסתיים, כי הוא לא, הוא הולך לעשות את הדברים, תאמיני לי. עכשיו הוא עושה את החלק שאני לא אוהבת. לא, זאת לא אשכרה. למה את אומרת את זה? זה מחמם אותך. אותי זה לא מחמם. תסתכלי אבל איזה יופי. תסתכלי איזה יופי אבל. זה כפיים. אבל זה מאוד יפה. זה יפה. זה לא מסוכן אבל זה יפה. בטוח הוא יעשה משהו מסוכן בסוף. טוב שלך. ישראל. מה? אתה רוצה? בוא לי גם לעשות את זה. בוא לי גם לחבות. נכון. בוא לי גם לחבות. לא פייר, היי, תן לחבות. בואי נשחק. אפשר לחבות? אפשר לחבות? אפשר לחבות? נו, איזה מבאס. אפשר לחבות? יחד איתו, יחד איתו.